שלום לכם, תודה שהצטרפתם אליי. אנחנו נלמד היום על חיסור במאונח או בטור. אז בואו תעקבו היום אחרי הצבע הכחול. 89, התרגיל שלנו כאן מצד שמאל, 89 פחות 68. איך אנחנו פותרים את זה? אני אראה לכם דרך אחת לפתור את זה בצורה מאוזנת ומאונחת, במאונח ובטור. אז בואו נתחיל. 89 אני הופכת ל-80 ועוד 9, צדקתם. 68 אני הופכת ל-60 ועוד 8, נכון, גם פה צדקתם. אז 89 זה 80 ועוד 9 אמרנו. 68 יש לנו פחות 60 פחות 8, וזה שווה. מה אנחנו עושים עכשיו? מי יכול להגיד לי? מי שאמר כינוס איברים דומים צדק. ואנחנו כבר ראינו את זה בחיבור בשיעור הקודם, ונעשה את זה גם עכשיו. אז אני כותבת את זה, את כל המספרים הדו-ספרתיים אני כותבת ביחד, אחד ליד השני, ואת כל המספרים החד-ספרתיים שמסומנים כאן בסגול, אני גם כותבת ביחד. אז 80 פחות 60, 8 פחות 6, זה 2, אני אוסיף את ה-0, 9 פחות 8 זה 1, ויש לי עכשיו תרגיל שנראה ככה, 20 ועוד 1, וזה שווה ל-21. זה גם שיטה. יש עוד שיטה, בואו תראו, 89 פחות 68, אמרנו שאפשר לפתור את זה גם בטור. אז ככה, אני רואה שה-68, ובעצם 89 פחות 68 זה לא בעיה, אז אני פותרת את זה ככה, 9 פחות 8 זה 1, 8 פחות 6 זה 2. התשובה היא 21, כמו שקיבלנו קודם. מה שרציתי להראות לכם, זה כשאתם מקבלים תרגיל כמו זה. תראו, 60 פחות 23. אז בואו נפתור את זה, 60 פחות 23. אז אנחנו יכולים, אתם יודעים, לקחת את ה-0 ולהפוך אותו ל-10, ואז אנחנו מלווים מה-6 1, אז הוא נהפך ל-5, 10 פחות 3 זה 7, ו-5 פחות 2 זה 3. התשובה היא 37. אבל יש עוד דרך לעשות את זה בטור. אני רואה שיש לי פה 0 ופה 3. אז אני רוצה להפוך את ה-23 ל-30, לאיזשהו מספר שלם, זאת אומרת, עשרות שלמות. אז 23 ועוד כמה זה 30 ועוד 7. 23 ועוד 7 זה 30. אבל אם הוספתי לזה 7, ל-23 אני חייבת להוסיף גם ל-60. אז 60 ועוד 7 זה 67. ועכשיו מאוד קל לי. כמה זה 67 פחות 30? נכון, 37. הנה, קיבלנו את אותו דבר. ויש עוד דרך לעשות את זה, 60 פחות 23. אני רוצה להוסיף ל-60 איזשהו מספר, סליחה, אני רוצה להוריד מ-60 איזשהו מספר ולהוריד אותו גם מ-23. אז נגיד אני רוצה להפחית ממנו 1, ולהפחית מ-23 גם 1. 60 פחות 1 זה 59 כמובן, ו-23 פחות 1 זה 22. עכשיו אני אפחית ביניהם, 9 פחות 2 זה 7, ו-5 פחות 2 זה 3. אתם רואים, יש פה שתי דרכים. יש אפשרות להוסיף, פה הוספנו לשניהם את אותו מספר, ויש אפשרות להפחית, הפחתנו משניהם אותו מספר. יפה, נמשיך הלאה. יש לנו פה את 92 פחות 49. אז בואו נכתוב את זה, 92 פחות 49. מה אני יכולה לעשות כאן? אם אני אוסיף ל-49 1, ואני אוסיף גם ל-92 1, אז מה שאני אקבל, 92 ועוד 1 זה 93,
49 ועוד 1 זה 50. ועכשיו 93 פחות 50, 3 פחות 0 זה 3, 9 פחות 5 זה 4. רואים? קלי קלות. אם היינו צריכים לעשות את זה בדרך הרגילה, עם פריטה, אז היינו צריכים לעשות ככה. 2 פחות 9 אי אפשר לעשות. אז צריך לקחת 10 מה9 ולהפוך את 2 ל-12. ואז ה-9 נהפך ל-8. כי הורדנו ממנו 10-1. 12 פחות 9 זה 3, ו-8 פחות 4 זה 4. זה גם 43. אז תבחרו לכם איזה דרך שהיא יותר נוחה. אני חושבת שהדרך הזו שהוספנו אחד או הורדנו אחד היא מאוד נוחה, ואתם יכולים להחליט באיזה שיטה אתם מעוניינים לעשות את זה, העיקר שתגיעו לאותה תוצאה. להתראות בשיעור הבא.